שלום, הטיפ שלנו להיום נקרא שיטת המדרגות. גם זה לא איזה קונספט שלא שמעתם עליו עד היום. שזה בעצם אומר להתקדם במדרגות שלב שלב, לא ללכת ישר לדבר הכי קשה, אלא להתקדם במדרגות. אבל אני רוצה בנושא הזה להדגיש שני דברים, שיהפכו את האימון בשיטה הזאת ליותר יעיל. הדבר הראשון הוא להתקדם במדרגות ממש קטנות. Okay? לא לקפוץ יותר מדי מדרגות בבת אחת. ניקח דוגמה, למשל, כשמתאמנים על משהו לאט, יותר לאט מהמהירות האמיתית שלו, זה בעצם מדרגה נמוכה. וכשאנחנו מצליחים להתאמן לאט במהירות הנמוכה, הרבה פעמים הנטייה והרצון שלנו זה ישר לקפוץ למדרגה הגבוהה, למהירות האמיתית, וזה בעצם מדרגה גבוהה מדי, והרבה פעמים... ההצלחה שהצלחנו לחוות ולייצר במהירות הנמוכה לא תבוא לידי ביטוי במהירות האמיתית. ולכן כדאי להגביר את המהירות ממש בהדרגה, צעד צעד, מעט מעט כל פעם. כדי שנצליח לשמר כל פעם את ההצלחה של המדרגה הזאת כשאנחנו עולים למדרגה הבאה. זה נכון גם לגבי הרבה דברים אחרים, חוץ מאשר המהירות, כל מיני שיטות אימון אחרות שאנחנו עושים אותן במדרגות. הדבר השני שאני רוצה להדגיש לגבי שימוש יעיל בשיטת המדרגות זה לשים לב, טוב טוב, האם כל פעם כשאני עולה מדרגה, האם האיכות של הנגינה והתוצאה שלה וגם המתח, השחרור הגופני שלי, חוסר מתח, נשמר במדרגה הבאה כמו שהוא היה במדרגה הקודמת. ואם לא, אם אני מרגיש שמשהו התקלקל, לחזור למדרגה הקודמת, אולי אפילו לחזור שתיים, למרות שכבר הצלחנו שמה, אבל כנראה שמשהו במעבר למדרגה הזאת לא הצליח, ולכן כדאי לחזור למדרגה הקודמת, לוודא בדיוק מה אני עושה ואיך זה מצליח לי שמה, ואז כשאני עובר למדרגה הבאה לראות האם יש משהו שמשתבש ומתקלקל, ובגלל זה במדרגה הבאה אני לא מצליח, ואז אני אדע איך לתקן אותו. זה הטיפ שלנו להיום, ונתראה מחר בטיפ הבא.